מורי ורבותיי, אני רוצה להביא לכם. מי מאיתנו לא מחפש זיווגים, שידוכים לילדים? כשאדם מגיע לשידוכים, אז הוא מקבל את המכה האמיתית. למה? כי לפעמים אדם מדמיין, הוא רוצה לשפר את כל התסכולים שלו בשידוכים של הילדים, ואז הוא קולט בדיוק איפה באמת הוא נמצא. הוא רואה איך האנשים באמת אוהבים אותו, איך מעריכים אותו, איך מסתכלים עליו. וקורה הרבה תסכולים, הרבה בעיות, שאנשים מנסים לפתור את הבעיות שלהם ואת ההתמודדויות שלהם על ידי השידוך, ולא מבינים שההתמודדויות הן מן הקדוש ברוך הוא. ואנחנו צריכים לחפש רק את העזר כנגדו, את מי שיעזור לי לעבוד את השם הכי טוב שאפשר במקום שבו אני נמצא. אני רוצה לספר לכם, תראו מה זה סייעתא דשמיא. הייתי אתמול בשמחת וורט. בקריית מלאכי היו שני אנשים, אני אגיד את השמות שלהם, סתם זה לא קפידה. הרב עזרן הקים שם את טיבטה, בניין גדול. והוא הקים שם את טיבטה נפלאה, גדולה, יפה. והלכו אספו ילדים מהגדרות, מהרחובות של קריית מלאכי לפני, לפני 35 שנה, 40 שנה. הביאו אותם למטיבטה, ואבי שליטה, הוא היה ראש הישיבה, והרב עזרן היה הרב מהל, נשיא הישיבה, זה שמאמן, משיג את המימון. ושניהם מסרו את הנפש, והנה תסתכלו דבר פלא. היה תקופה של המטיבטות, נגמרה התקופה הזאת. חלק הקימו ישיבות, חלק מקומות. את הבניין הזה נתנו לישיבת קריית מלאכי. היום יש שם 450 בחורים מתחזקים, שמגיעים מכל מיני מקומות, אווירה של התמדה מיוחדת במינה. תסתכלו משהו מעניין. הרב עזרן לקח אחד הבחורים שהוא אסף מקריית מלאכי. הבת של אותו אחד התחתנה עם הבן של הרב עזרן. הוא אומר, אני חשבתי אז שאני עושה חסד עם אנשים בקריית מלאכי, משפחות מסכנות, כי הוא היה הרב של קריית מלאכי, הרב עזרן, ולכן הוא חיפש את הדרך לרומם את קריית מלאכי, והוא ידע שאפשר לרומם עיר רק על ידי ישיבה. שיהיה לי ישיבה באותו מקום, אז אני אוכל לרומם את העיר הזאת. והנה, הוא בא, והוא קיבל את החתן שלו. והיום, במקום שהוא הקים, שהוא מסר את הנפש באותם ימים, שהוא היה רב צעיר, נמרץ, ככה, לפני שהוא עבר לראשון לציון, להיות רב באותה עיר, קמה ממלכת של תורה. הוא השקיע ברוחניות, תראו מה שהוא קיבל. השני היה אבי ראש ישיבה. הוא היה נוסע מירושלים, לקריית מלאכי, לטפל בתלמידים קשים, שאין להם הרגלים, שגדלו בכל מיני שכונות מצוקה, במשפחות רווחה, עם כל מיני תסכולים, משפחות עם קשיים, אחים מקולקלים. ואתם יודעים, הם מצאו ממש יקר מזולל. הם הצליחו להוציא שם הרבה. והנה, אחת מהנכדות של אבי שליטה, התארסה עם אחד מהבחורים המיוחדים שנמצאים בישיבת קריית מלאכי. אמר, תראה, לפני 35 שנה נסעתי, ישבתי בקריית מלאכי, ירקתי דם. באותו מקום שאני מסרתי נפש, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי למצוא בסייעתא דשמיא חתן לאחת מהנכדות שלי. כשמגיעים לפרשת חיי שרה, מגיעים לפרשת השידוכים. פרשת השידוכים זה הפרשה שצריך בה שקיות שקיות של אמונה. אמונה גדולה. וגם איזהו חכם המכיר את מקומו. לא לחפש מישהו שיפתור לך את הבעיות, אלא לחפש מישהו שאיתו תוכל לבנות את הבית הכי נאמן בישראל. מוריי ורבותיי, בואו נראה. אברהם אבינו דבר ראשון, מה הוא מחפש? הוא מחפש משפחה. מחפש את המידות של המשפחה. נכון, האבא רוצח, האח רמאי, אבל הוא יודע שהמידות של משפחת בית אבי, מידות טובות. יצחק, שמעתי את הוורט הזה מרבם רום זקס, ראש ישיבת סלבודקה, הוא כבר רוצה לראות את רבקה. מכניס אותה לאוהל, הוא רואה שלושה ניסים, שקרו אצל אמא שלו כשהייתה בת 127, קוראים אצל ילדה בת 3. למה? היא עזבה את ביתה, עזבה את הכל. לא על דעת לחזור. הלכה במסירות נפש. אני מחפשת לעשות רצון השם על מסירות נפש. ילדה בת 3 מקבלת מה ששרה אימנו. קיבלה בגיל 127. אני רוצה להביא לכם דבר נפלא. הרבה פעמים בני אדם כשהם הולכים לכל מיני מקומות ובודקים, אליעזר גם כן היה לו אותו ניסיון. הוא הולך, שמים לו סממוות בצלחת.
הוא אומר את הבת שלהם הם מעדיפים מהבת שלי, והוא נשאר דבק באמונתו, ואליעזר בזכות זה יצא מכלל ארור לכלל ברוך. זה הכוח שיהודי יודע להבין שאני מחפש להיות עם אמונה, שמי שמזווק זיווגים זה הקדוש ברוך הוא, ואני יעשה את ההשתדלות, אבל לא יותר מדי. אני אבטח בהשם, ולדעת שמי שיביא לי את השידוך, זה רק הקדוש ברוך הוא. אני כרגע נזכר שהייתה בחורה, שהייתה בת 35, משהו כזה, שבורה ורצוצה, וכל פעם הייתה מגיעה הביתה, והייתה רואה את ההורים שלך שמושבים בבית ובוכים, ודואגים לביתם הבוגרת, והיא לא הייתה מסוגלת לשאת את זה. את מבטי הרחמים, את מבטי התסכול. מה אני עשיתי? מה אני? אני לא רוצה להתחתן. אני מאוד מאוד מעוניינת, אבל לא. הקדוש ברוך הוא לא הביא לי. היא נסעה לבת ים, יום שישי, ושכבה על הים, ליד הים, בוכה, רצתה ככה להירגע ליד הים. והיא בוכה ומתפללת להקדוש ברוך הוא. פתאום היא שמה לב שהיא לא שמה לב, שהזמן התעכב, שבת התקרבה, ואין לה אפשרות עכשיו לחזור מבת ים לבני ברק. היא מהר ככה מבוהלת, רצה איפה אני אהיה בשבת, היא רואה שם איזה יהודי, שנראה עם שומר תורה מצוות, היא אומרת לו, סליחה שאני מתנצלת, אני לא נעים לי, אבל נתקעתי פה, לא לקחתי איתי את הפלאפון, כי היא רצתה להירגע, אז היא לא רצתה לדבר עם אף אחד, והיא תקועה, מתקשרת להורים, אני נמצאת פה בבת ים, אני נשארת בשבת. הוא מדבר איתה, הוא שואל, המארח הוא ואשתו, ואז מברר שם, הוא אומר שהוא ראש ישיבה לישיבה לבעלי תשובה. הם מדברים, והוא אומר, יש לי בחור, בן עלייה אמיתי. הוא הביא לה בחור כזה, משם יצא החתן שלה. מהמקום שבו היא ראתה את הנפילה האדירה, תקועה לבד, בחוף בבת ים, גם בת 35, גם לבד. משם באה הישועה שלה. יהודי צריך להבין שאת הישועה שלי אני מקבל בדרך הזאת. זה הצורה שאדם לא מאבד את האמונה שלו. סכין של אמונה. מה ההשתדלות של יצחק בשידוך שלו? אין בנות טובות. מאיפה ישיג בת? ליצחק עולה תמימה. ויצא יצחק לסוח בשדה. יצחק הולך להתפלל. יצחק יודע, יש דבר אחד שיגרום לי את הישועה. תפילה. עוד תפילה ועוד תפילה. עוד אמונה ועוד אמונה. זה מה שפותח את הדלת. זה מה שמצמיח תמיד את הישועה. אני רוצה להביא לכם דבר מדהים. מאברהם אבינו למדנו שהדבר המרכזי שצריך לחפש זה מידות טובות. בזה מתחיל ונגמר הכל. מידות טובות. זה הקנה מידה. אני רוצה לספר לכם, לרב מוישה פיינשטיין היה בן שקראו לו רב דוד פיינשטיין. והנה רואים כולם שאיפה הוא היה עושה קבלת קהל? בחנות פיצה. כולם נדמו לשמוע מה בחנות פיצה נמצא רב דוד פיינשטיין. הוא לא מצא מקום אחר להיות, רק בחנות פיצה. איך הוא נמצא שם? ואז התברר שבדיוק הפוך, שבעל חנות הפיצה ניגש לרב דוד פיינשטיין. הוא אומר לו, רבי, אין לי פרנסה, התמעטו היהודים שבאים באזור, ואני ממש חסר עונים, לא יודע מה לעשות. אמר לו, מה יש לך? אמר לו, חנות פיצה. אמר לו, אני אעשה קבלת קהל בשעות הבוקר בחנות שלך, וכשיבוא הרבה אנשים שעומדים אצלי בתור, הם יריחו את הפיצות וירצו לקנות לעצמם ארוחת בוקר, ויקנו ויוכלו, וכך תהיה לך פרנסה. רב דוד פיינשטיין, מגדולי הדור, עוזב את ביתו, הולך להיות ולשבת בתוך חנות פיצה, יום יום לקבל קהל, כדי שליהודי המוכר תהיה פרנסה. תראו מה זה, לא מתייחס לא לכבוד העצמי שלו, לא לכלום. מה זה מידות טובות? כשיש מידות טובות, משם צומח הבית של יצחק אבינו. משם גדל הבית הזה. כל אחד ואחד מאיתנו צריך להבין, שאם הוא רוצה לגדל בית גדול, דבר גדול, אין דבר שהוא יותר צריך לחפש מאשר מידות טובות. ידוע שהיה בחור שהיה מבוגר. הוא ניגש לרב שטיינמן, והוא אמר שהוא סוף כל סוף מצא שידוך, ואם הקלה תדע שהוא בן 30, היא לא תרצה אותו. והאם מותר לו לשקר ולהגיד שהוא בן 26? כי אחרי כל כך הרבה שנים שהוא מחפש, הוא רואה משהו. אמר לו הרב שטיינמן, השתדלות של שקר היא לא בהשתדלות שלנו. אתה תישאר עם המידות הטובות שלך של אמת. ואז שואל אותו, בן כמה אתה? הוא אומר, מאוד מאוד מתחשק להגיד לך שאני בן 26, אבל אני לא אשקר, אני בן 30.
ואומרת לו, דע לך שראיתי בתוכנה של הגרון של משרד הפנים את הגיל שלך. ואמרת, אני אבדוק אם אתה אומר אמת או לא. וכשהוא אמר את האמת, בשביל זה התארסה איתו. כשיש מידות טובות, זה מה שפותח תמיד את שערי הברכה. זה מה שפותח את כל שערי הישוע. יהודי צריך תמיד לחפש את המידות הטובות שיהיו לו. זה האלף בית. עם זה מצמיחים תמיד בית יהודי. לא להירתה. לחפש במה אני יכול לוותר. במה אני יכול לעשות. אני חושב שפעם סיפרתי, אני לא יודע אם סיפרתי את זה לכם, סיפור שריגש אותי ביותר, שהיה איזה אדם מושחת בחור, שהיה עם אחת מהישיבות הכי חשובות, הוא נפגש עם בת, והוא אמר לכולם לא. ובת אחת שהוא מאוד מאוד רצה, אמרה לא, לא. והגאווה שלו לא נתנה לו. ואז כשהוא הציעו את השידוך הזה לחבר שלו, מהישיבה, הוא נודע לו. ואז הוא ניגש לחבר, ואליל עלילה נפשט על אותה בחורה. כי היא אמרה לו לא, הוא אמר, אני ארוס את החיים, היא לא תתארס עם בחור מצוין בישיבה, כשאני לא נמצא. והנה המשפחה של הקלה נדאמת, למה הם אמרו לא רצו את השידוך, היא בחורה מצוינת, בחורה טובה, מה עשינו שהוא לא רוצה את השידוך? ואז הם ניגשים לברר מה קרה, ומתברר להם שמה העלילה שאמר אותו בחור. הם היו מזוזעים. האבא של הבחורה ניגש לראש הישיבה, ואומר לו, תראה איזה בחור מושחת יש לך בישיבה. משמיים השם מציל את הבת שלי מכזה בחור מושחת ורם העללים. אמר לו ראש הישיבה, אתה צודק? מה הבת שלך מגיבה? אומר, הבת שלי אומרת, אני מוכלת לו, מכילה גמורה ומתפללת שהוא יתארס. מסכן, תראה כמה הוא שבור שהוא עושה כאלה מעשים של ייאוש בכזה זמן. אומר, אם לבת שלך יש כאלה מידות, אני מציע לה את הבחור הכי טוב בישיבה שהבן שלי לומד, ויצא לה מישיבה אחרי את הבחור הכי טוב, והיא קיבלה בחור פי 10 יותר טוב בזכות המידות הנפלאות שלה. מי הביא לה את הישוע? המידות הטובות. באה התורה בפרשת חיי שרה ומלמדת את כל יהודי ויהודי. כשנדע לעבוד על המידות שלנו, ולעבוד על המידות זה לדעת שזה קשה. אז המידות טובות באמת. אז זוכים למפתח לכל הברכות וכל הישועות.